אם אתם כאן, אתם בוודאי מחפשים תמונה יפה לסלון, לחדר השינה, למשרד. אז הגעתם למקום הנכון. אני סמדר ברנע, אני אומנית. אני מייצרת אומנות מלאת שמחה, חדוות חיים, יופי ועניין. אני עושה את זה באמצעות המצלמה, למרות שלא תמיד שמים לב, זה נראה כמו ציורים הרבה פעמים, אבל זה לא. זה הכל מציאות שקיימת סביבנו, ואנחנו יכולים ליהנות ממנה, לספוג ממנה הרבה הרבה יופי ושלווה. תארו לעצמכם שאתם מרימים את העיניים משולחן העבודה, פוגשים תמונה שפשוט מאירה לכם חיוך על הפנים. תארו לעצמכם שאתם נכנסים הביתה, אולי אורח נכנס הביתה, והוא מסתכל ופותח עיניים ועושה לו טוב על הנשמה, והוא שואל מה זה הדבר הנפלא הזה. אז האומנות שלי זמינה לכולם, ואתם מוזמנים, תיכנסו לאתר, תראו מה שיש לי להציע, התקשרו אליי ואני אשמח לספק לכם את האומנות הכי יפה שתקשט את חייכם. סמדר ברנע, אומנית. נעים מאוד ולהתראות.